האם יש קשר בין הגוף לנפש שלנו? אם יש לי בעיות פיזיות, יכול להיות שאני ארגיש את זה גם נפשית, או האם יש לי בעיות בנפש? האם אני ארגיש את זה גם פיזית? יש ביניהם קשר? אז מה עושים? כן? לא? איך דואגים לעצמנו? אני הולכת להסביר לכם על כל זה, כי באמת חשוב לדאוג גם לגוף וגם לנפש שלנו. יש ביניהם קשר הרבה יותר ממה שאתם חושבים. אבל בואו נעשה קודם כל פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על הקשר בין הגוף לנפש שלנו. תמיד אומרים יש קשר, גוף ונפש, אבל מה באמת הקשר ועד כמה הוא כל כך עמוק? אז חשוב להבין שהנפש שלנו, כשאנחנו מרגישים דברים מסוימים, משתחררים כל מיני הורמונים מהמוח שלנו, וזה גם מה שגורם לתסמינים הפיזיים. לדוגמה, חרדה. רגש, אבל אנחנו מרגישים אותו פיזית. איך זה הגיוני? כי משתחרר מהמוח שלנו הרבה אדרנלין וקורטיזול, מה שאנחנו מרגישים בגוף שלנו, הזרמים שיש לנו לדוגמה בידיים, ברגליים, זה בעצם האדרנלין שמגיע לגוף, הדופק שעולה שבעצם המטרה שלו זה להמריץ את הדם כדי לשחרר את האדרנלין בכל הגוף שלנו, או הקשיים בנשימה. בעצם כל הדברים האלה קוראים לנו, או נגיד אנשים הרבה פעמים מרגישים חום, או הזעה, או זיעה קרה, או חולשה, סחרחורת, כל הדברים האלה באמת מגיעים בגלל מה שמשתחרר מהמוח, בגלל איך שאנחנו מרגישים, בגלל איך שאנחנו מפרשים את המציאות. אז אם פה יש קשר, אז האם גם יש קשר הפוך? אכן כן יש קשר הפוך. יש דבר כזה שנקרא המוח השני. אתם יכולים לחפש את זה בגוגל. רוב המחקרים, אני חושבת רוב המידע הוא באנגלית, וזה נקרא The Second Brain. אבל תרשמו גם המוח השני בגוגל וגם זה אתם תמצאו. ובואו נעשה לכם ככה סקירה מהירה מה זה אומר. אז מצאו שעם האבולוציה התפתח אצלנו בקיבה מוח שני שהוא אחראי על הרגשות שלנו. והיום יש גם טיפולים שנעשים דרך החדרה של חיידקים מסוימים, כדי לאזן את החיידקים בקיבה, צריך ליצור שם איזון. תמיד יש לנו חיידקים בקיבה, אבל כשהם יוצאים מאיזון, אז בעצם מצאו שזה משפיע עלינו גם נפשית. זה יכול לעשות אותנו עצבנים יותר, אפילו ביישנים פתאום, או עם יותר חרדה, או עם דיכאון, עם חוסר חשק, שבעצם יש קשר בין איזון החיידקים בקיבה, לבין הרגשות שלנו, והמצב הנפשי שלנו. ממש יש קשר. ואז אנחנו שואלים, תמיד באה השאלה, אז רגע, אז אם אני בחרדות, זה אומר שיש לי חוסר איזון בקיבה, אז אם אני אטפל בחוסר איזון, אז גם המצב הנפשי שלי יתאזן? יכול מאוד להיות. אבל הדבר השני הוא בעצם, מה גרם למה? אז מה, אז בעצם אני מרגיש את כל מה שאני מרגיש נפשית בגלל העניין של החיידקים בקיבה? לא בטוח. אבל יכול להיות שגם אנחנו צריכים לטפל גם בגוף שלנו, וגם בנפש שלנו. אם אני חווה חרדות, כן, אני צריך לטפל בחרדות, אבל אני גם צריך לדאוג לגוף שלי. אני לא יכול להמשיך ולאכול ג'אנק פוד, ואוכל לא טוב, או לא לאכול בכלל, ולהתעלל בגוף שלי, ולחשוב שהכל יהיה בסדר. אני חייב לדאוג לגוף שלי, וגם לנפש שלי. לא סתם, גוף ונפש הולכים ביחד. אם אתם סובלים מחרדות, אם אתם סובלים מדיכאון, מדה-פרסונליזציה, מדה-ריאליזציה, אני ממליצה לדאוג גם לגוף שלכם. בעיקר לקיבה. בעיקר לעשות בדיקות לקיבה. אם זה נמשך הרבה זמן, ללכת ולבדוק את הקיבה, ללכת ולבדוק את ההורמונים, ללכת ולראות שהכל בסדר ולדאוג לאכול בריא ומאוזן. כי בעצם, אם יש לנו בקיבה מוח, עם אינטליגנציה בעצם רגשית. האינטליגנציה הרגשית שלנו עוברת דרך הקיבה. אז כשאנחנו מכניסים דברים שהם לא טובים, זה מוציא את האיזון, זה משפיע, מה שגורם באמת גם לרגש שלנו להיות מושפע מזה. ולכן חשוב לדאוג גם לגוף וגם לנפש. כן ללכת לעשות בדיקות פיזיות, לבדוק ויטמינים, לבדוק את מצב הקיבה, לבדוק הורמונים, לבדוק את כל הדברים האלה, אבל זה לא נגמר שם. אי אפשר לטפל רק בצד אחד. חשוב להבין, כמו שאמרנו, גוף ונפש. אני לא יכולה לטפל רק בגוף שלי.
ולחשוב שהנפש שלי תטופל כתוצאה מזה. אני חייבת לטפל גם בנפש שלי במקביל. לדאוג לשניהם. אם אני רוצה לחיות חיים של שמחה ושל אושר, ולהרגיש טוב, ולהרגיש את החיים, ולהרגיש חיות, ולהיות מסופקת, ולהרגיש אהבה, וליהנות, באמת ליהנות ולמצות את החיים. לדאוג לשני הדברים האלה. זה לא אומר עכשיו שאני צריכה להתעלל בעצמי משטר של אוכל קפדני, אוקיי? זה לא שחור או לבן. אבל כן לדאוג יותר למה אני מכניסה לגוף, מה אני מכניסה לקיבה שלי, וגם תוך כדי לדאוג לנפש שלי. לשחרר את הפחדים, את הלחצים, את החששות. עשיתי סרטון אחר שבו אני בעצם נותנת טיפים על בדיקות רפואיות שכדאי לעשות, תחפשו בערוץ, זה נקרא בדיקות רפואיות, חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. יש שם כמה בדיקות שהמלצתי עליהן ואיך לעשות אותן ואיפה לעשות אותן. אז אני מציעה לכם לבדוק את זה כדי לעשות בדיקות. וכמובן בכללי בקיבה, אם יש לכם איזשהו עניין עם הקיבה, אם יש לכם כל מיני בעיות עם הקיבה, אז קודם כל ללכת לרופא, אולי לבדוק על לעשות תהליך של דיטוקס, בעצם הוצאת רעלים, ניקוי הגוף, ניקוי הקיבה. יש כל מיני תהליכים, לבדוק כמובן עם איש מקצוע, להתייעץ, למצוא ככה מישהו שיכול ללוות אתכם ולהדריך אתכם, לא לעשות על דעת עצמכם שטויות, כן, לא להתעלל בגוף שלכם. ותאזנו את הגוף שלכם ביחד עם הנפש שלכם. לפעמים אנשים נמצאים בטיפול הרבה שנים, ויש הקלה, אבל לא עד הסוף. ולפעמים הרבה פעמים זה עניין של הגוף, וצריך לטפל. אז ככה, אם זה עזר לכם, תעשו לייק כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם המלצות לבדיקות, דברים שככה מניסיון שלכם שמעתם, זה תרשמו פה בתגובות כדי שזה יעזור לעוד אנשים. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, תלחצו עכשיו וניפגש בסרטון הבא. ביי!